אמיר תורג'מן, אהלן. עונה חדשה, לפני רגע אחד הסתיימה העונה הקודמת, איך זה מרגיש? בהחלט קצר מאוד, חופש קצר. בדרך כלל אנחנו מגיעים לחופש יותר ארוך, ששחקנים יותר נחים והמנטלי ככה משתחרר, אבל בסופו של דבר אנחנו אוהבים את המקצוע, אוהבים את המשחק וחוזרים. שמחים לחזור, שמחים לראות את הפרצופים המוכרים. חסרים לנו עוד כמה שחקנים, ואני מקווה באמת שלאט לאט הסגל יתמלא, ובסופו של דבר אנחנו נהיה קבוצה טובה, שנסיים את השנה, נתחיל את השנה כמו שסיימנו את השנה. קיבלת את האחריות מהבעלים להמשיך ולהוביל את הקבוצה גם בעונה הקרובה, זו אחריות ש... איך הפועל כפר סבא, איך אתה רואה אותה בעונה הקרובה מבחינתך? קודם כל, עדיין טיפה מוקדם להגיד, ואני חושב שזה לא יהיה גם אחראי וגם... בסופו של דבר הכי חשוב זה לראות את כל הסגל ומפה להחליט האם לאיזה כיוון אנחנו הולכים ומה המטרה שלנו. כמו שאנחנו מכוונים גבוה ורוצים לכוון גבוה, 6-8 יספק אותנו, אנחנו בהחלט זה, רוצים להגיע למקום הזה, אבל עדיין הדרך עוד ארוכה, וכמובן זה הכל תלוי בסגל ובשחקנים שאנחנו נביא. זה מה שאנחנו רוצים, אבל כדי להגיע לשם הדבר הכי חשוב זה שחקנים, ושחקנים טובים שיהיו משמעותיים וישפרו את הסגל הקיים. אם נצליח להביא את השחקנים המתאימים שאנחנו רוצים, אני מאמין ש-6-8 יכול להיות בהחלט מטרה טובה וראויה. להישארות של חלק מאוד משמעותי מהסגל של שנה שעברה מבחינתך יש חשיבות? מאוד מאוד גדולה, אני חושב שיש פה בסיס מצוין. יש בסיס של 18 שחקנים שנשאר, וזה בהחלט הבסיס לקבוצה, להפועל כפר סבא, להמשיך להתקדם. כמובן שחובת ההוכחה להם בסופו של דבר. ואני חושב שבמקרה הזה הבעלים התאמץ מאוד ונתן את כל מה שיכל לטובת השחקנים בלי שדרוג שכרם, ובסופו של דבר שיהיו מרוצים, כי בסופו של דבר יש שחקנים מרוצים, זה גם שחקנים שבאים ונותנים, וחובת ההוכחה עליהם בסופו של דבר להביא את עצמם עד הסוף. אני בטוח שנעשה את זה עם בסיס טוב ועם עוד מספר שחקנים, זה יהיה, אנחנו אמורים לעשות את הדברים בצורה הרבה יותר טובה מאשר שנה שעברה. בעונה שעברה הגעת כדי להשאיר את הקבוצה בליגה ועשית עם הקבוצה עבודה יוצאת מן הכלל. עכשיו אתה משנה את המטרות, רוצים לשאוף גבוה, מה אתם צריכים לעשות כדי לשנות מטרות? איך אתם פועלים? קודם כל, הדבר הכי חשוב, תמיד, תמיד, תמיד אני שואף גבוה, כמה שיותר, אני והשחקנים שלי והקבוצה, וגם אנחנו בתוך תוכנו מדברים על זה. מצד שני, חסרים לנו עוד מספר שחקנים כדי שבאמת להפוך קבוצה לקבוצה הרבה יותר איכותית ויותר שבעצם נעמוד במטרות שאנחנו קובעים לעצמנו. שוב, זה תלוי, אנחנו טיפה מקדימים את העניין של המטרות מכיוון שעוד לא, אין לנו את השחקנים שאנחנו רוצים, אבל בסופו של דבר אם נצליח, וזאת הרעיון בגדול, הוא להיות הרבה יותר טובים, לנצח יותר משחקים, לעשות את הדברים יפים גם בחלק הקדמי וגם בחלק האחורי, אבל זה תלוי במספר השחקנים שנביא והבסיס הקיים. אמיר, תודה רבה, הרבה הצלחה. תודה רבה, תודה רבה.